בסרטון הזה אנחנו נלמד איך אנחנו משנים את סוג המצבר וקיבולת בנק המצברים. שינוי הגדרות מצברים לפי סוג מצבר וקיבולת בנק המצברים. אנחנו נעבוד במצב של אינברטר אוף, נלחץ Enter, נגיע לתפריט, בתפריט נרד 1, 2, 3, 4, לפרמטר סט. בפרמטר סט אנחנו נלחץ Enter פעם אחת ונקבל את מסך הסיסמה, password. נלחץ פעם אחת Enter, יעבב לנו, חץ למעלה לקבל את הספרה 1, הקוד הוא 1000, נלחץ שוב Enter, אחורה, Confirm ונאשר על ידי Enter ונגיע למסך הפנימי. מסך הפנימי נרד פעמיים, 3 לפרה בטרי. פרה בטרי נלחץ שוב Enter, ובבייסיק סט העליון נלחץ שוב Enter. פה נקבל את בטרי טייפ שזה סוג המצבר, וכאן גם נוכל לשנות את סוג המצבר לפי מה שאנחנו צריכים, אם זה ג'ל, אם זה Customize, Traction, Flooded וכו'. נשנה ל-AGM, נלחץ Enter אחורה ושוב Enter. הפרמטר יתעדכן, נרד חץ למטה, Battery HA Ampere Hour. זאת אומרת, קיבולת בנק המצברים. נניח שיש לנו כרגע 400 ואנחנו רוצים לשנות את זה ל-800, נלחץ Enter פעם אחת, Enter פעם שנייה. נעבור לאזור הרצוי לשינוי, נלחץ שוב Enter, וברגע שמעבב אנחנו יכולים לשנות אותו. נשנה אותו דוגמה ל-800, וכדי לקבע שוב נלחץ Enter, אחורה, ו-Save, שוב Enter, ושינינו את קיבולת בנק המצברים. כרגע אנחנו יכולים לצאת אחורה, וסיימנו. ניתן להדליק את הממיר ולעבוד.